שלום, <אטום> במשלי פרק י"א, ונכנסנו לחלק השני של ספר משלי, וזה חלק מאתגר ללימוד, לא כי הפסוקים קשים, אלא כי כל פרק אוסף לנו המון המון פתגמים למיניהם, ואתה שואל את עצמך, מה אני עושה עם 30-40 פתגמים בחצי שעה? יש כל מיני אפשרויות. אבל שלב ראשון שאותו נעשה היום, חוץ מגם להציץ בכמה פתגמים, זה להתבונן קצת בכלל על הסיפור הזה של פתגמים שאליו אנחנו נכנסים עכשיו בספר משלי, ואני רוצה קודם כל לפתוח בקריאה, והפעם יקרא לנו עומר פרנקל, ואני רוצה ככה לפני אנקדוטה אולי. את, את הפרקים הללו שעומר פרנקל מקריין ל-929, בטח סיפרתי לכם שיצא לנו לעשות בעצם ביחד. הוא ישב באולפן שלו בברלין וקרא, ואני אה, הקשבתי ותיקנתי אם היה צריך. ככה יצא לנו לא פעם לשוחח על קריינות. ויש אה, פרקים שאתם, למשל בבראשית, זה הוליד את זה וזה הוליד את זה וזה הוליד את זה וזה הוליד את זה. וזו שאלה, איך אתה מקריין את זה? ובאיזה מוזיקה? הוא אמר לי שאחד התרגילים היסודיים בקריינות, שאתה הולך ללמוד קריינות, זה להקריא רשימת מכולת. איך אתה מקריא רשימת מכולת, שיהיה מעניין, שניים לבן, אחד חלב, ביצים, איך אתה עושה את זה מעניין? ו... אני מזכיר את זה מפני שבמשנה, הוא לא רשימת מכולת מבחינות מסוימות, אבל מבחינות אחרות הוא כן רשימת מכולת, כי כל פתגם עומד לעצמו. אין פה שום עלילה, אין פה שום סיפור. ו, וזה אתגר גם לקריין, גם ללומד. אז אני רוצה שעומר פרנקל יקרא, ותוך כדי שהוא קורא, אז אני מבקש שתעשו את החשיבה הקטנה הזאת, מה התפקיד של פתגמים? למה נוצרים פתגמים? למה אנחנו משתמשים בפתגמים? כן, שאלה ש, שזה הזמן לשאול אותה. למה פתגמים? תכתוב ספרים, תכתוב ספרי פילוסופיה, למה את הפתגמונים הללו? אני שואל לא רק על משלי, בכלל. למה התרבות, למה אנחנו משתמשים בפתגמים? והנה עכשיו אני אזמן אה, את עומר פרנקל, שנייה, זהו, אה, אני אזמן את עומר פרנקל. יאללה, נשתף מסך, נשתף פה. רגע, סליחה, אמרו לי שלא שומעים? שומעים או לא שומעים את הקריינות? לא שומעים. אוי, סליחה. אתם מאוד מנומסים, רק במקרה מישהו אמר. אני שם מההתחלה, ואני מבין למה לא שמעו גם. לא עשיתי שייר סאונד. סליחה, עכשיו ישמעו. משלי פרק י"א. מאזני מרמה תועבת אדוני, ואבן שלמה רצונו. בא זדון, ויבוא קלון, ואת צנועים חכמה. טומאת ישרים תנחם, וסלף בוגדים ישודם. לא יועיל הון ביום עברה, וצדקה תציל ממוות. צדקת תמים תיישר דרכו, וברשעתו ייפול רשע. צדקת ישרים תצילם, ובהבת בוגדים, ילחדו במות אדם רשע תאבד תקווה, ותוחלת אונים אבדה. צדיק מצרה נחלץ, ויבוא רשע תחתיו, בפה חנף ישחית רעהו, ובדעת צדיקים יחלצו. בטוב צדיקים תעלוץ קריה, ובעבוד רשעים רינה. בברכת ישרים תרום כרת, ופי רשעים תהרס. בז לרעהו חסר לב, ואיש תבונות יחריש. הולך רכיל, מגלה סוד, ונאמן רוח, מכסה דבר. בעין תחבולות ייפול עם, ותשועה ברוב יועץ. רע ירוע כי ערב זר, ושונא תוקעים בוטח. אשת חן תתמוך כבוד, ועריצים יתמכו עושר. גומל נפשו איש חסד, ועוכר שארו אכזרי. רשע עושה פעולת שקר, וזורע צדקה, סכר אמת. כן צדקה לחיים, ומרדף רעה למותו. תאוות אדוני היא לב, ורצונו תמי מידרך. יד ליד לא ינע כרע, וזרע צדיקים נמלט. נזם זהב באף חזיר, אישה יפה ושרת טעם. תאוות צדיקים, אך טוב. תקוות רשעים אברה. יש מפזר ונוסף עוד, וחוסך מיושר, אך למחסור. נפש ברכה תדושן, ומרווה גם הוא יורה. מוני הבר יקבוהו לאום, וברכה לראש משביר. שוחר טוב יבקש רצון, ודורש רעה, תבואנו. בוטח בעושרו הוא ייפול, וכעלה צדיקים יפרחו. עוכר ביתו ינחל רוח, ועבד אוויל לחכם לב. פרי צדיק עץ חיים, ולוקח נפשות חכם. הן צדיק בארץ ישולם, אף כי רשע וחוטא. אוקיי, okay, עכשיו שומעים אותי, ואמרתי, פתחתי שאמרתי שאני רוצה, דבר ראשון, לענות לשאלה של אלה, ששאלה מאיזה אתר לקחתי את הטקסט, לקחתי אותו מאתר סנונית ממאגר ספרות הקודש, כי חיפשתי טקסט שמשלי מופיע בו כמו שצריך, לא כדבוקה אחת של משפטים, אלא כבהעמדה הזאת, השירית הזאת, עם התקבולות, אז זה במאגר ספרות הקודש של אתר סנונית. טוב, עכשיו, קודם כל, אני חושב שתשובה ראשונה לשאלה אה, למה אה, מפתגמים פתגמים ולמה משתמשים פתגמים, תמונה בפנים שלכם. כלומר, אם תוך כדי הקריאה הסתכלתי על הפנים, אז אתה רואה אה, מחייכים, מחייכים, ופתאום יש איזה משהו מוכר, אז עוד חיוך. יש משהו נעים בפתגמים הללו, הוא מתיישב טוב על הלב, זה, זה חלק מהתמונה. זה שזה נעים לשמוע את זה. תכף נעמיק בזה עוד קצת, אבל רגע, תחנה ראשונה בפרק הזה, אמנם הפרק הזה מרגיש באמת בלגן אחד גדול, והוא בלגן גדול, כמו כל הפרקים פה, אבל יש איים של סדר, ויש מקומות של, אה, אה, שפסוק עוקב פסוק בגלל איזשהו שרשור אסוציאטיבי. אני רוצה להראות אי אחד של סדר, וזה הפסוקים מי. שוג, סוג של סדר, סוג של ארגון, כן? מפסוק ג' ועד יא'. הדגשתי פה ככה מילים שחוזרות, ואתם רואים שיש פה איזשהו ארגון. הסיפור של צדיק ורשע הוא העניין, מט... הפסקה הזאת מתחילה בתומת ישרים תנחם, היא מסתיימת בברכת ישרים. תרום כרת, ג' וו' מתחברים, סלף בוגדים, אבת בוגדים, צדקה תציל ממוות, צדקת ישרים תצילם, בפה חנף ישחית רעהו ודעת, צדיקים יחלצו, בטוב צדיקים תעלוץ קריה, כל הזמן יש פה רשעים, צדיקים, צדיקים, רשעים, הלשונות חוזרות, כן יש פה ארגון פנימי. כלומר, משלי לא יורה רק בבודדת, לפעמים הוא גם יורה בצרורות. ומעניין למצוא את, את המקומות המאורגנים הללו, שיש בהם קבצים של רעיונות שמאורגנים בתוכם. אבל אנחנו עדיין בתוך השאלה של מה זה פתגם, ומה הוא עושה לנו, ולמה הוא קיים. אני רוצה להשמיע שיר שמי שהיה ביום רביעי בלימוד שלנו, כבר השמעתי אותו, אבל רובכם לא הייתם, אז הזדמנות להשמיע אותו שוב, ודרכו לדבר על משלים, בין השאר. וזה שיר שאין אחד שלא מכיר, השיר של כוורת. הוא נקרא יויה. אפשר לתת לו עוד כותרת, וזה פתגמים או משלי. זה שיר שהפזמון שלו, לא הפזמון שלו, עמוד השדרה שלו, הוא כל מיני משלים, כל מיני פתגמים רווחים בתרבות, וכמו שכוורת אוהבת, היא משחקת במשלים. אז, אז בואו נשמע. נהנתם, אני בטוח שנהנתם. מה פתאום אני מביא את זה כהקדמה למשלי? אז כמו שאמרתי, בעצם כל בית פה בנוי על פתגם ידוע, כן? הראשון זה, יש סוף לכל דבר, הפתגם הוא נניח, לכל דבר טוב יש סוף, זה פתגם ש... לא, זה כבר השני. קודם כל יש לנו משנה מקום, משנה מזל, פתגם שבנוי על אמרה תלמודית. הפתגם השני, לכל דבר יש סוף, או לכל דבר טוב יש סוף, הוא קודם כל תרגום מאנגלית, אבל אני חושב שהוא גם קצת מתכתב עם קהלת, סוף דבר הכל נשמע. הבית השלישי, טוב, זה אתם מכירים יופי, נכון? ראה דרכיה וחכם זה אנחנו, לחלה למעלה הלמלעצל זה משלי, וטובים, השניים מן האחד, זה קהלת. עכשיו, לכאורה זה לא טוב להקדמה למשלי, זה דחקות על משלי, כל השיר הזה, אבל זה דחקות. שמתכתבות היטב עם הז'אנר של הפתגם, ואני אסביר את הדברים. הפזמון פה כל הזמן הוא, היויה, אני שואל, היויה, אתם עונים? מי מכם שהיה בתנועת נוער יודע שככה עושים מורל, נכון? היויה, אני שואל, היויה, אתם עונים. נוצר קצב, קצב שנותן ככה, מרים, נותן אווירה. הפתגם הוא קצבי, זה חלק מהסיפור שלו. יש לו קצב, יש לו מקצב. המקצביות הזאת של הפתגם גורמת לו קודם כל להתאים ל ל לכל מיני, זה לא המקצביות, זה הכלילות שלו. כן, המקצביות הזאת קשורה לכלילות שלו, קשורה לשיווקיות שלו. איך אנחנו משווקים? אנחנו עכשיו בתקופות בחירות אינסופיות, אז אנחנו כבר מומחים גדולים בשיווק. אנחנו מבינים איך הסיפור עובד. הוא צריך להיות קצר, הוא צריך להיות קליט, הוא צריך להיות מהיר, הוא צריך להיות זכיר. לכן אנחנו פוגשים משלי ובעצם ספר שיווק לדברי חוכמה. הכל קליל, הכל גמיש, הכל מהיר, והכל מתאים לכל עת. מטבע הדברים, זה לא נותן תחושה של משהו מאוד מאוד עמוק. אתה קורא את משלי, אתה לפעמים קצת נעלב, אתה אומר, זה כל כך פשוט. אבל אה, אה, זה חלק מהז'אנר. זה הז'אנר, הז'אנר הזה של המהיר, הקליפי. לזה צריך להוסיף עוד אמירה שניתן ללמוד אותה מהשיר על משלי. מכיוון שהז'אנר הוא של משפטים קצרים וקליטים, שנועדו ללוות אותך בכל מיני מצבים בחיים, אז אין פה סדר. אין פה סדר, מפני שזה לכל בעיה תשובה. נפלת פה, יש לי פתגם, נפלת שם, יש לי פתגם. עכשיו, אני לא יודע איך החיים שלך מאורגנים, אצל כל אחד זה מאורגן אחרת. אני אתן לך סל של פתגמים, אתה תשלוף אותם איפה שאתה רוצה. אז למרות שמש, שהשיר הזה הוא דחקה על משלי, אבל הוא משתלב יפה. עם החוויה הקליפית הזאת של פתגמים, של משהו שליפים כאלה לכל מקום ולכל זמן. עכשיו, לך אה, אל אה, הנמלה, הצל, ראה דרכיה וחכם, אתה תשלוף בזמן מסוים. עוד דבר אחד שאני רוצה לומר דרך השיר, ואז ככה ניכנס גם קצת בכל זאת לפרק, מטבעם של פתגמים, שהם זוכים להמון גרסאות כיסוי. בגלל שהפתגמים הם קליטים, הם זכירים, כולם מכירים אותם, והם נועדו להשתלב בכל מיני מצבים, יש להם את הגמישות הנדרשת לכל מצב. המון המון וריאציות יהיו על כל משל, ומוצלחת מאוד המש... הווריאציה, שחלק ודאי יאמצו אותה פה, של "לך אל הנמלה עצל", "ראה דרכיה וחכם", שאם התעמקתם פה בבדיחה, אז הפירוש של סנדרסון ללכה הנמלה עצל, ראה דרכיה וחכם, זה לכה הנמלה עצל, תראה מה שהיא עושה, ותעשה בדיוק להפך. כלומר, תהיה חכם, אל תהיה כמוה שעובדת כל כך קשה. אז שכל אחד יאמץ לו איזה פירוש שהוא רוצה. אם אנחנו חוזרים אל הפרק שלנו, וחושבים, למה אנחנו חושבים על פתגמים? למה נוצרים פתגמים? נכון? היה אפשר להגיד את הדברים בצורה יותר מסובכת, יותר מעמיקה, אם תרצו, יותר מבוערת, יותר מנומקת. מה נותן לנו הפתגם? אז כתבתם המון דברים, אני רגע רק רוצה קצת בכל זאת להציץ. הרבה הרבה אמירות של זכירות, נכון? הרבה מכם דיברתם על זכירות. הרבה כתבתם שלא שומעים, זה היה לפני כן. אוקיי, okay, יש פה הרבה דברים מעניינים. Uh, התמצות של הרבה בתוך מעט, כן, מועט המחזיק את המרובה, uh, ועוד כהנה וכהנה. אני רוצה uh, להוסיף עוד כמה תובנות. הקיצור הזה, והחרוז, המקצב, שממנו בנוי uh, uh, פתגם, נותן לך חוויית אמת. אם זה נשמע טוב, אז זה נכון. על זה בנוי גם שיווק של אמת וגם שיווי של שקר. כן, אם משהו אה, אה, נשמע טוב, זה לא אומר שהוא נכון, אבל זה מרגיש לנו נכון. ככה בנוי השיווק, אם זה לשון נופל על לשון וזה מתחרז, אז זה נכון. זה מין איזה זיהוי פסיכולוגי שיש לנו בין האסתטי לבין הנכון. ואז מה שנשמע שקול ויפה ומגניב כזה, אז זה כנראה נכון, כי זה פשוט, זה נשמע כאילו ניתן מסיני. אז זו חוויה אחת שמייצר הפתגם של אמת, של סמכותיות. עוד חוויה שמייצרים הפתגמים, ופה במשלי, זה אני חושב נכון במיוחד, זה חוויה של סדר בעולם. אנחנו, אני חושב, אתם יכולים לקרוא, אתם מכירים את האנשים האלה שיש להם פתגם לכל עת. ומה שהם משדרים זה שהחיים מאוד פשוטים, אם רק תשלוף מתגם נכון במקום הנכון. זה משהו שהפתגם משדר, באתי לסדר לך את החיים, זה לא מסובך, אל תסתכל בכלכן אלא במה שיש פה, זהו, פתרתי לך חצי מהבעיות בחיים, עוד כמה משנים, ונפתור את כל השאר. יש משהו בז'אנר הפתגמים שמייצב, נותן לך חוויית אה, ביטחון. אה, פה בפרק שלנו, אנחנו אה, אה, מחדדים את חוויית ה... ה... בהירות בעולם, הפרק הזה, אם שמתם לב, בנוי הרבה על תקבולת ניגודית. טומאת ישרים תנחם, וסלף בוגדים ישודם. לא יועיל הון ביום עברה, וצדקה תציל ממוות. זה או-או, או-או. החוויה הזאת של או-או, יש בה גם משהו מייצב, מעניק ביטחון, כי אין אמצע. או שאתה פה, או שאתה פה, זה מאוד קל לבחור בין שניים. קשה לבחור בין אלף, אבל אם חוויית הקיום היא או-או, זה הרבה יותר קל, כי גם משלי רומז לך באיזה צד אתה צריך לבחור. אז זה בכלל לא קשה. כלומר, יש משהו בחוויית המשלים, ואני לא אומר את זה לגמונותם, אני רוצה שנבין לעצמנו את החוויה הזאת. אנחנו נכנסים למשלי ואנחנו קצת נבוכים. כי מצד אחד זה קליל מדי, מצד שני זה חוכמה גדולה. ما, מה בדיוק קורה פה? ויש פה אה, אה, מדיום שכזה, שחייב להיות קלים, חייב להיות גמיש, זה הסיפור שלו. אה, יש למשל לפתגם עוד תפקיד, אני חושב, מאוד מאוד חשוב, וזה כבר התפקיד העמוק שלו. אה, אה, הפתגם גורם לך, אני אנסח את זה ככה, הפתגם גורם לך לזהות דברים במציאות בתוך הפתגם. כלומר, זה שהשוחד, אה, בואו בוא, ניקח פה, אה, איזשהו משפט, כן? Um, מה אני רוצה? טוב, באמת היא ש... בואו נאמר ככה. אני, אני אקח את... Uh, um, רגע, לא, אני כן רוצה לבחור משהו לא יותר מדי בוטה. רגע אחת. טוב, אני אהיה בוטה, כי אני לא מוצא את מה שאני רציתי. הוא ברח לי. אבל קחו אה, אה, ביטוי השוחד יעוור פיקחים ויסלף דברי צדיקים. הביטוי הוא לא חכם במיוחד, הוא מובן, אבל מרגע שיש לו אה, אה, צליל טוב, אז אתה פתאום מזהה דברים שהם לא נראים לך ישר שוחד. אתה אומר, אה, זה זה, אני רואה את זה. כלומר, הפתגם נותן לך כלים לבחון את המציאות דרכו. כי הפתגם עצמו הוא לא מתוחכם במיוחד. אבל הוא רק אומר לך, בוא תחפש איפה אני נופל נכון, איפה אני נמצא במציאות, ופתאום יתברר לך שאני הרבה יותר נפוץ ממה שאתה חושב, שהתופעות שעליהן אני מדבר, שלראות לך טריוויאלודי ובשביל מה בכלל לפתוח את משלי, אתה רואה שהן נוכחות. מה התפקיד שאנחנו קוראים משלים. אז קודם כל, ללמוד ולהפנים ולקחת לקח וכולי וכולי. אם אנחנו גם מתעניינים קצת במה הוספת לי במשל שלך, מה, מה העיצוב של המשל, אז אנחנו כבר נהיה קצת יותר, נתבונן מקרוב. למשל, כשהפרק פרק מתחיל, "מאזני מרמה תועבת השם ואבן שלמה רצונו", זה שוב מאוד מאוד טריוויאלי, נכון? לא חידשת כלום, בתורה כתוב שהקדוש ברוך הוא מתעב מאזני מרמה. אבל כשאתה אומר, "מאזני מרמה תועבת השם ואבן שלמה רצונו", אתה חזרת על משפט בתורה ולא הוספת משהו. את האבן שלמה רצונו. אם אנחנו מקשיבים טוב-טוב, אפשר לשמוע פה את אלוהים שבפרטים הקטנים. אכפת לו האבן השלמה, שהמשקולת תהיה שלמה. אין פה שום חידוש, אבל יש פה את ההתערבות הנוכחת של אלוהים בתוך המציאות דרך הפתגם. הוא אוהב את האבן השלמה, הקטנה הזאת, או הגדולה הזאת, את האבן. אכפת לו מהפרטים. אפשר עוד uh, לטייל בתוך הפתגמים, ניקח כמה דוגמאות, והזמן רץ הרבה יותר מהר ממה uh, שתכננתי, אז ניקח קצת. תראו uh, uh, בתוך הקובץ של, ה, של הצדיקים, תראו את פסוק יא: בברכת ישרים תרום כרת, ובפי רשעים תהרס. אתם, קשה להחמיץ פה את המצלול הזה, נכון? בברכת ישרים תרום כרת, ובפי רשעים תהרס, או באין תחבולות ייפול עם ותשועה, התשועה הוא המשך של העם, תשועם לצורך העניין, אלו משחקי לשון שגורמים ל, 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 לפתגם להיות נכון כאילו, להיות הרמוני. לדבר uh, uh, בשפה שלמה. Uh, תראו את פסוק ט"ו: רע ירוע כי הרב זר. רע ירוע כי הרב זר. אתה מרגיש את הכמה זה טעות להיות ערב לזר. רע ירוע כי הרב זר. ושונא תוקעים בוטח. כן, זה נגד לתת ערבויות. פרשנים שלא רוצים להפוך את משנה לאנטי חברתי, אז הוא יגיד, אל תיתן לנוכרים וכולי וכולי, לא בטוח שזו הכוונה, יכול להיות שמשנה אומר, אל תיתן ערבות, אל תסתבך בסיפור הזה. אני רוצה, לצערי, לקראת סיום, לקחת, להתבונן בפתגם אחד, מאוד מוכר, נדמה לי, לא הוא ברח לי פה, כן, גומל נפשו איש חסד. ועוכר שארו אכזרי. מה זה גומל נפשו איש, וואו, איך שהזמן בורח לי. גומל נפשו איש חסד ועוכר שארו שער, אכזרי. אומר למשל רש"י, מי שגומל טובה לקרוביו, הוא איש חסד, ומי שעוכר את קרוביו, הוא אכזרי. מצודת דוד אומר משהו אחר. מי שגומל טוב לנפשו, המתאבל לתת לה די מחסורה ההכרחי להחיותה, רגע, ולעמידה במצב הבריאות, הוא בוודאי איש חסיד. כי כאשר יחמול על נפשו, כן יחמול על נפש הזולת. אבל האוכר בשר עצמו ומרעיב עצמו, כי יחוש על הממון, כל שכן הוא אכזרי על הזולת. זו תובנה מאוד מעניינת. הוא בא ואומר, מי שלא אכפת לו מעצמו, גם לא אכפת לו מאחרים. אם אתה רואה אדם שמזניח את עצמו, הוא גם יזניח אחרים. הגמרא, לא הגמרא, המדרש, וויקרא רבא מספר על הילן, שישתמש בפסוק הזה בשני הקשרים, בואו נקרא בקצרה את הסיפור, שני סיפורים. גומל נפשו איש חסד ועוכר שערו יחזרי, גומל נפשו איש חסד זה הלל הזקן, הלל הזקן בשעה שהיה נפטר מתלמידיו היה מהלך והולך. אמרו לו תלמידיו, רבי, להיכן אתה הולך? אמר להם לעשות מצווה. אמרו לו, וכי מה מצווה הלל עושה? אמר להם לרחוץ במרחץ, אמרו לו, וזוהי מצווה? אמר להם, כן. ומהן איכוניות שמלכים, שמעמידים אותם בבתי תיאטריות, ובבתי קרקסיות שלהם? מי שממונה עליהם אורכן כאן ושוטן ואין מע, מעלין, לא סודרים, כנראה צריך להיות פה סלרין, סלרי, משכורת. ולא עוד אלא שהוא מתגדל עם גדולי המלכות, אנו שנבראנו בצלם ובדמות, דכתיב כי בצלם אלוהים עשה את האדם, בטח שצריך לדאוג לגוף שלנו. מה זה? זה צלם אלוהים עשה את האדם. דבר אחר, גומל נפשו איש חס את זה הלל הזקן, שבשעה שהיה נפטר מתלמידיו, היה מהלך והולך עיבם. אמרו לו תלמידיו, רבנו, להיכן אתה הולך? אמר להם, לגמול חסד עם האכסניה הזאת בתוך ביתה. אני הולך לגמול חסד עם זאת שגר, האורחת שבתוך הבית. אמרו לו, כל יום יש לך אורחת? מה זה, כל יום יש לך אורחת? אמר להם, והנפש שלי היא לא אורחת בתוך הגוף? יום אחד כאן, יום אחד לא כאן. כלומר, הלל, אנחנו כבר מכירים קצת אולי הלל ושמיים, נכון? הלל הוא טיפוס, הוא טיפוס נוח לבריות. הוא לא יושב כל היום ורק עוסק בתורה, הוא מבין שצריך לדאוג לעצמך. צריך לדאוג לנפש, צריך לדאוג לגוף. ומי שלא דואג לגוף, אז הוא גם לא ידאג לדברים אחרים. מי שלא דואג לעצמו, לא ידאג לאחרים. אני רוצה לסיים בעוד מימרה אחת ב ב באותו מדרש, שככה נחמד להתחיל את, ה את היום. דבר אחר גומל נפשו איש חסד ואוכר שארו אכזרי, אמר רבי אלכסנדרי, זו שמגעת לו שמחה ואינו מדביק את קרוביו עמו משום עניות. כלומר, הוא לא משתף אותם בשמחה, אוכר שארו. פה זה בעצם חוזר לפסוק שאוכר שארו זה את קרוביו. אבל הוא אומר, אם יש לך שמחה, תדביק בה את קרוביך, שזה פתיח טוב ליום. על כל פנים, אנחנו בעצם רצנו עכשיו ככה, ממש במבט מלמעלה, על עולם הפתגמים, עולם שמזמין אותנו לשלוף. <laughs> לשלוף בכל רגע מהחיים פתגם, ואז לעצב את הרגע של החיים. כי הפתגם כשלעצמו, כשאתה לומד אותו, אתה לא מרגיש חידוש גדול, אבל כשאתה מצמיד אותו לרגע מהחיים, אז הרגע מתעצב, הרגע מקבל אופי. וזו המשימה ש, שמשלי מטיל על האדם, ובכלל ספרי הפתגמים מטילים על האדם, לקחת את הרגעים בחיים, רגעים בחיים, ולתת להם שמות, לתת להם אופי, להגיד, פה אני מזהה בעיה, פה אני מזהה הזדמנות, פה אני מזהה את הפתגם הזה. אז אנחנו יוצאים, אתמול יצאנו לדרך, אז אני ככה מצטרף לתחילת הדרך של עולם הפתגמים של משלי, ונתגלגל יום אחרי יום, פתגם אחרי פתגם. זהו! רגע אחד. יום טוב שיהיה לכולנו.